هاي الشجرة أنا، هاي أنا زرعتها بدي 75 سنة، فهاي الشجرة غالية علي، هاي أنا. كان هنا كراجات ومقاهي ومطاعم، وهي أمامكم مهملة. ليش الآثار هاي مهملة؟ حد عنده يعني فكرة؟ أبو أحمد بن 90 متهلخ برخوبات بيت شيان לשעבר הכפר הפלסטיני ביסן, ממנו גורש כשהיה נער ב-48. 70 שנה חלפו מאז, והיום שדי, נער בעצמו שסבו גורש מהכפר, מקשיב לסיפורים שלו ומהרהר. תיר סעב שרח, בס... يعني يعني اذا هون واذا هو كان طفل ومتذكر لما زرع شجره واسترجع شاف اطفال يهود وممكن هدول الاطفال اليهود بيساووا زيه فايش عن جد كثير غريب يعني هو بيحكي عن حاله وبيحكي عن المحلات اللي كان فيها وبيحكي عني بترجعني لحياه سيدي اصلا وكنت حابب ترجع يعني اكيد تكون هون اكيد لانه هذا اصلي فانا بحب اكون من هون اصلا شادي وتشاف نصرت وهو مشتتف بكبوصات نوهر של צאצאים למשפחות שנעקרו מביסן צעירים אלו גדלו על סיפורי הכפר והכמיהה לשוב אליו, והם נפגשים מדי שבועיים לתכנן כיצד יוכלו לתקן את העוול שנעשה למשפחות שלהם. لما قالوا لهم يطلعوا قالوا لهم 3 ايام بترجع سيده حط بلوكات على باب البيت عشان ما يفوتوش نط على البلوكات وطلع هسه مرته كان شاري كبوت جديد فاكتشفوا هنا عن طريق انها نسيت الكبوت جوا فكان بدها ترجع تجيبه بس قالوا انه خلص 3 ايام الكبوت كان شيء كثير يعني مهم كان غالي وجايب لها اياه خصوصي فقالوا 3 ايام وبنرجع فمش حاجه نجيب الكبوت الكبوت خلصوش 3 ايام كأنه إسا ركبونا مسؤولية يا إنه نمشي هاي الإشي يا إنه إحنا نرجع عليها أنا إسا عندي بيت بالناصرة ممكن أضل قاعدة بالناصرة بس المهجرين بريت البلاد يعني ممكن يجي يعيشوا هون لأنه بيتهم هاد يعني بالآخر גורלו של המעיל נותר לא ידוע אבל הבית עצמו הפך למסעדה והכנסייה של הכפר לסניף של הליכוד וכאן מצוי גם אתגר לא פשוט בניגוד לכפרים פלסטינים עקורים שאדמתם נותרה ריקה עד היום בחורבותיה של ביסן הוקמה בית שאן, וגרים בה מאז שנות ה-50 יהודים. נדרש נשאול אינו ננרשע, לאנו פי נס סכנין בלביות לאיך נטלענה מלה. למה יסיר פי תקבל מטרפיין, מומכן יסיר פי תעיוש, יעני. איזה איך נתקבלנה ליהוד, איזה ליהוד יתקבלונה, מטלעוש, יעני יטלע עלינה כמסטבע ואחד, מומכן יסיר פי תעיוש ביסן, לש לא, יעני מומכן יסיר יהוד וערב. אני שחסיין בשופש, בזבט, בעידי עם נווקע. طريق كثير طويل لتنوصلها اذا في طريق اصلا يعني אז ما חושבים תושבי בית שאן ותיקים על שיבת הפליטים יצאנו לברר לא יחזרו אף פעם שלא יחזרו בכלל לא רוצים אותם על מה הם יחזרו למה מה יש להם פה רוצים אותנו בכלל לא אנחנו לא רוצים אותם בית שאן זה לא בית שאן סלם זה ביסן כן הם קוראים לזה ביסן אני לפני חודש הייתי בנצרת במרפאה שם ופגשתי איזה ערבי מבוגר הוא שאל איפה אני גר, הוא אומר לי, אתה יודע, זה הבית שלי שם הפעם. אמרתי לו, פעם, בסדר, היום כבר לא. נגיד, הערבים שגרו בביסן, שאומרים שזה, ורוצים לחזור לגור פה ביחד איתך. טוענים שביבי לא מסכים להם. ואתה מסכים? אני, אין לי בעיה עם זה, שיבואו לפה ערבים. יש פה הרבה שמתנגדים לזה, אני אין לי בעיה, אני רוצה לחיות בדיוקים עם כולם. זה החלטה לא שלי, זה החלטה של הממשלה. אבל נגיד לך לחיות בקהילה משותפת כזאת של ערבים שהוא פעם בבית שאן ויהודים שזה. אני אין לי גזענות, אז אני לא אכפת לי. אומר, חצי יהודים, חצי ערבים ביחד, חיים אין בעיה. למרות שפה אין לזה מקום, כי לא התרגלת לזה. אבל במקומות אחרים התרגלו, בנצרת, ביפו, בתל אביב, אפולה. אפשר להתרגל לזה, אתה חושב? זה הכל בראש. אף פעם לא היו פה ערבים. אין ערבים. אז מה היה לפני? לפני, רק היה, רק יהודים היו. יש הרבה בתים ערביים פה, באזור... איפה התחנה המרכזי? אתה יודע מה קורה איתם היום עם האנשים האלה שהיו שם בעבר? אין לי מושג. כן. עזבו. אתה מוכן שהם יחזרו לכאן, לגור כאן? אין לי בעיה, אני אדם הוא אדם. זה שהוא לא מקבל אותי, זה כבר בעיה שלו. אני מקבל כל בן אדם. אבל בניגוד לויקטור, חברי מפלגת העבודה דאז לא קיבלו כל בן אדם. באפריל 48 המליץ יגאל אלון לכבוש את ביסן ולהניס את תושביה. תושבי בית שאן לקחו חלק בשימור תוצאות הפקודה הזאת, אך גם הם טעמו מהגזענות של דור המייסדים. בבית חולים לא חזר הילד. אמא שלי עשתה להם שם טרור בתוך הבית חולים.
אני רוצה את הגופה של האל שלי לראות אותו. דחפו אותה כאילו איזה כלב ברחוב. ראו משפחה של 10 ילדים. אנחנו בקושי מרוויחים ממה להתפרנס. היינו חיים לחם עם מנגרינה, לא חשוב מה. העיקר היינו חיים. אמרו, בוא אלה, נוריד להם ילד, נוריד להם שתיים, לא ירגישו כלום. תראה איך עובדים על אנשים. היה להם שיטה מתוחכמת. שישרף. המערך הזה שישרף. ההנהגה הישראלית הצליחה ליצור לאורך השנים מחסומי הפרדה, של הם ואנחנו. באופן כזה שחיבור בין הנכבה הפלסטינית והדיכוי המזרחי, שתי עוולות שגם השמאל הציוני מתעלם מהן, נראה רחוק בינתיים. אבל אני מקווה שמתקרב היום בו נתקן את העוולות השורשיות האלו, עליהן הוקמה המדינה. ואולי נמצא את עצמנו חיים ביחד, בעיר אחת, עם צדק לכולם. اللي طلعوا من بلادهن بلا ما يرجع لهون فيش اشي اسمه تعايش في كتير خطوات لازم تصير اللي هي بعيدة عن الواقع اللي احنا عايشين فيه اسا بس احنا يعني مقتنعين انه الاشي ممكن ممكن يصير في تعايش ممكن نعيش مع بعض ببلد وحدي ممكن يصير في وعي من الطرفين نعيش بمساواة ومحبة بدون كل الحواجز الموجودة اسا